מה קורה אנשים, אני קלאפוס, והיום אנחנו הולכים לעשות לכם מדריך איך להתקין Windows 11 מהשלב הראשון של איך לייצר את האימג' על ה-USB עד לכמה טיפים וטריקים קטנים לעשות אחרי ההתקנה. נדבר גם מה צריך להיות בביוס. יאללה, בואו נתחיל. אז לפני הכל אנחנו רוצים לבדוק באמת אם המחשב שלנו מתאים לשדרוג ל-Windows 11. נפתח את הדפדפן, נלך לאתר של הורדה של Windows 11, דרך אגב יהיה לכם את כל הקישורים למטה בתיאור, ניכנס ללינק הראשון, נוריד את אפליקציה קטנה שבודקת אם המחשב שלכם מתאים לשדרוג מבחינת החומרה שלו. אתם יכולים לראות את השם של המחשב שלכם, את כל המערכת, ובמידה ויש לכם בעיה, אני אגיד לכם מה אתם צריכים לשדרג כדי להתקין Windows 11. במקרה שלנו אומר לנו ש-TPM לא מופעל, אז אנחנו ניכנס לביוס, נעשה ריסטארט. ברוב לוחות ה-M לוחצים על דלית כדי להיכנס לביוס. בכל מקרה יהיה רשום לכם בצד ימין למטה כשהמחשב עולה, מה אתם צריכים לעשות כדי להיכנס לביוס, על איזה כפתור ללחוץ. ברגע שנכנסנו לביוס, נחפש את ה-TPM, שזה ה-Trusted Platform Module, נאפשר אותו, נסגור את השינויים ונעשה ריסטארט. אם אתם לא מוצאים את זה אצלכם, אתם יכולים להיכנס לאתר של הלוח M שלכם, ושם ב-User Manual, במדריך למשתמש, תמצאו את הפרט הזה. נפתח מחדש את הכלי, נעשה בדיקה, ועכשיו אנחנו רואים שהמחשב שלנו מוכן לשדרוג ל-Windows 11. נחזור לאתר ונוריד את הכלי שאיתו אפשר לייצר או אימג' דרך ה-USB, או אתם יכולים לשדרג פשוט את המחשב מ-Windows 10 ל-11. אחרי שהכלי סיים לרדת, נריץ אותו, נעשה Next, נאשר את מה שהוא מבקש מאיתנו, ואז אנחנו יכולים לבחור באיזה שפה ה-Windows 11 שלנו יהיה. אתם יכולים לבחור איזה שפה שנוחה לכם, ולעשות Next, Next, Next. עכשיו אתם יכולים לבחור אם אתם רוצים לשדרג את המחשב, או לייצר את האימג' על ה-USB. אני אבחר USB, אל תשכחו שאתם צריכים פה USB שהוא מעל 8 ג'יגבייט, ושהוא יהיה מפורמט ופנוי. כל מידע שיש לכם על ה-USB הזה, קחו בחשבון, אחרי הפרמוט ייעלם, אז כדאי לכם לגבות את זה במקום אחר אם אתם צריכים אותו. אחרי שהכלי סיים, אפשר פשוט לסגור אותו, ולחבר אותו למחשב שאתם רוצים להתקין עליו Windows 11. לעשות ריסטארט, ותאריך התקנה אמור להתחיל לבד. במידה וזה לא קורה, ניתן לעשות ריסטארט מתקדם מתוך ה-Windows, מחזיקים את כפתור השיפט בזמן שעושים ריסטארט, ואז ניתן לבחור להתחיל דרך ה-USB. בשלב הזה אין יותר מדי מה לבחור, פשוט לעשות Next, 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 כי כבר בחרנו את השפה שאנחנו רוצים להתקין מקודם, ולחכות ש-Windows 11 יסיים את ההתקנה שלו. בגדול, סיימתם להתקין את Windows 11, כל מה שנשאר לכם לבחור עכשיו זה באיזה מדינה אתם נמצאים, בוחרים באיזה שפה המקלדת שלכם תהיה, אתם יכולים להוסיף כאן עברית אם אתם רוצים או אחר כך, ולבחור שם משתמש וסיסמה על המחשב שלכם. בשלב הזה אתם יכולים לבחור את ההגדרות פרטיות שלכם, אני אישית סוגר את כולם וממשיך הלאה. בשלב הזה סיימנו את כל ההגדרות הראשוניות של Windows, פשוט נחכה ש-Windows 11 יגיע למסך הפתיחה שלו, וזהו בגדול, אני אחרי שאני תמיד מתקין מערכת הפעלה חדשה, יש כמה דברים שאני עושה באופן קבוע. הראשון זה להוריד את הדפדפן שאני בדרך כלל משתמש בו, שזה כרום, ולהתחיל עדכונים אוטומטיים של המערכת הפעלה. הדבר הבא שצריך לעשות זה להתקין דרייברים של הכרטיס מסך, ועל הדרך אם אתם אוהבים את העיצוב הכהה בדפדפן, אתם יכולים להפעיל אותו גם כן. נבחר את הדגם המדויק של הכרטיס מסך ונוריד את הדרייברים. אפשר גם לראות שרשום שיש כאן תמיכה כבר ל-Windows 11 בדרייברים האלה. נריץ את ההתקנה של הדרייברים, אני אישית בוחר בלי ה-GeForce Experience, אני חושב שזה קצת מיותר בשבילי. אני אוהב לעשות התקנה נקייה כל פעם שאני מתקין דרייברים, קחו בחשבון שגם המחשב יכול לעשות ריסטארט כמה פעמים במהלך ההתקנה דרייבר הזה. יש עוד משהו אחד שאני ממליץ לכם לעשות, יש את האייקון הקטן הזה בצד ימין. אם כבר בחרתם להתקין את Windows 11, אני חושב שזה כלי נהדר לגרום לכם להכיר את המערכת הפעלה החדשה שלכם. אני לא אראה פה את כל השלבים, אבל ממליץ לכם באמת לעבור על זה שלב שלב ולראות מה יש לזה להציע לכם. השלב הבא זה כמובן יהיה להתקין סטים ואת כל המשחקים שלכם, שדרך אגב אנחנו נעשה את זה בקרוב סרטון על איזה ביצועים יש לכם ב-Windows 11 מול Windows 10, אל תשכחו להירשם לערוץ כדי שלא תפספסו את זה. מקווה שהמדריך הזה עזר לכם, אם יש לכם רעיונות לעוד תכנים שאתם רוצים שנעשה, מוזמנים לרשום לנו בתגובות למטה, יהיה לכם עוד תוכן מהערוץ שלנו פה ופה, אני הייתי קלאפוס, שיהיה לכם המשך יום נהדר, יאללה ביי.